צ'וי? צ'וי? היי, חבר'ה, ראיתם את צ'וי? גולדן לבן חמוד כזה? הוא צריך להיות פה בסביבה. וואו, איזה יופי. אתם יודעים מה זה? זה השער הכנעני של טל דן. לא תאמינו, אבל בנו אותו לפני כמעט 4,000 שנה. זוהי כנראה הקשת הקדומה ביותר בעולם. אז קראו למקום לייש, וישבו כאן כנענים. תדמיינו לעצמכם, אולי אפילו אברהם אבינו עבר דרכו. וואי, סליחה, לא הצגתי את עצמי. אני דן, ואני גר כאן בקיבוץ דן. כן, אני יודע, דן דן. אנחנו נמצאים בצפון עמק החולה, באצבע הגליל, וזה האזור הכי מגניב בארץ. רוצים שאני אספר לכם עוד כמה דברים מדליקים על ההיסטוריה של המקום? בכיף! א', כי יש לי זמן, וב', כי אבא שלי חפר לי על זה מאז שהייתי בן 5, אז אני די שולט פה בעניינים. אבל בואו נחזור רגע ללייש. את המקום כבשו אנשי שבט דן שהחליטו לעזוב את אזור החוף הצפוף ואת המלחמות עם הפלישתים, והם הקימו פה עיר גדולה עם תעשיית ברזל משגשגת. מאז, האזור הזה הפך למאוד מבוקש. ישבו פה הרבה עמים אחריהם, יוונים, רומים, ביזנטים, ממלוקים, צלבנים, טורקים, צרפתים ובריטים. היה פה הכל במקום אחד, אדמה פוריה, הרבה מים, ומיקום על הדרך הראשית לסוריה. ומי לא רוצה להיות על הדרך לסוריה? תריצו קצת קדימה, ל-1890 בערך. יש פה באזור 100 יישובים, בעיקר של בדואים משבט הווארנה, שמתפרנס מדייג וכליית סלים. סלים מגומה, לא של מקבי. ואז מתחדשת ההתיישבות היהודית כאן באזור. מתחילות העליות הראשונות לארץ ישראל, ומוקמות כאן המושבות הראשונות. מטולה, יסוד המעלה, ראש פינה. עכשיו תבינו, המקום היה מוקף ביצות, לא היה קל לחיות כאן. ואז ב-1939 תופים מקימים את הקיבוץ שלי. זה היה על אדמות שקנה מנחם אוסישקין, יושב ראש קרן קיימת לישראל. הוא ראה קדימה אוסישקין. כאן, ממש מאחורי בית אוסישקין, נמצא השער לשביל ישראל של החברה להגנת הטבע, שביל הטיול הכי סלב בארץ. והבניין היפה הזה שבו אתם נמצאים עכשיו הוא בית אוסישקין. הוא אולי נראה שם, אבל יחסית למה שדיברנו עליו עד עכשיו, הוא די חדש. רואים את הקשתות האלה? הן תוכננו כדי שנראה דרכן גם את העמק וגם את החרמון. תודו שזה יפה. בשנת 1949, אחרי הרבה ניסיונות ודיבורים, קיבלו לבסוף את ההחלטה לייבש את ביצת החולה. אז הביאו מכונות, ציוד ומומחים מאירופה, עבדו 7-8 שנים ויפשו. זה גם עלה המון כסף, המון. ואז, כמה חברי קיבוץ, וביניהם אלימלך הורוויץ, החליטו להקים מוזיאון ומקום מחקר המוקדש לאזור לבעלי החיים שחיו בו פעם והיום. הקרן הקיימת לישראל עזרה להם, והם קראו לו בית אוסישקין, על שם מנחם אוסישקין, ההוא מקודם. אלימלך נסע ללמוד זואולוגיה ופחלוץ בארצות הברית, והביא לכאן מומחים מכל העולם. האגדה מספרת שבמרתפי המוזיאון יש חדר שבו נהג אלימלך לפחלץ את בעלי החיים, ולפעמים בלילה אפשר לשמוע כאן ינשופים ותנים מעללים במסדרונות. סתם, צוחק איתכם. טוב שיש לנו כאן את החבר'ה האלה, כי עם ייבוש הביצה כל הנוף שלנו השתנה, ויש גם בעלי חיים שפשוט נעלמו. את כל אלה עוד אפשר למצוא כאן באזור החולה, אבל את הנחשון כבר לא. מאז שייבשו את החולה הוא מדלג עלינו. ומה עוד? חזירים, צבעים, גריות, פרפרים, חרקים, שואלים, ואפילו נמרים היו כאן פעם. תשאלו אחר כך את אחד המדריכים, זה סיפור טוב, אני מבטיח. תגידו שלום לעגול לשון שחור גחון, זאת פרדה אנדמית לאזור החולה, כלומר, היא קיימת רק באזור אחד על פני כדור הארץ. כל המומחים היו בטוחים שהיא כבר נכחדה מהעולם, ועד לפני כמה שנים, ב-2011, מצאו אותה מחדש בשמורת החולה. איזה קאמבק.
רק שתבינו, זה הכל בזכות השמורה הזאת ובזכות האנשים שהקימו אותה. בזכותם גם הקימו באותם ימים את החברה להגנת הטבע, והניחו את היסודות לשמירת הטבע בישראל. אבל מה שבעיקר יש לנו באזור, זה הרבה, הרבה, הרבה בעלי כנף. ציפורים! וואי, איזה יופי! תגידו לי שמישהו הספיק לצלם את זה. אנחנו נמצאים על אחד מהצירים החשובים בעולם לנדידת ציפורים. כשהיום באירופה מתחיל להתקצר, וכשהמזון מתמעט, הן באות להתנדב אצלנו בקיבוץ. חלק נשארות כל החורף, ואחרות ממשיכות אחרי מנוחה לאפריקה הרחוקה. צ'וי, הכלב, עוד פעם אתה עובד עליי? בוא, בואי, בשתי לאנשים פה את החולה עד שמצאתי אותך. להתראות חבר'ה, תהנו מהביקור במוזיאון.